שלום לכולם, סוף סוף הגיע גרסה בטא של עורך התוכן המדהים לג'ומלה JCE, והפעם זה שמתאים לג'ומלה 1.6. אז איך מגיעים אליו ואיך מתקינים אותו ואיך משתמשים בו, כל זאת בסרטון שלפניכם. בשביל להגיע ל-JCE כותבים JCE בחלון החיפוש בגוגל, ואני מקבל, הוא עולה לי ראשון בתוצאות, אני לוחץ על התוצאה הראשונה ואני מקבל את האתר של JCE, אני לא צריך תרגום, עזבו אותי מתרגום, ואני הולך ל-Downloads, Editor, ג'ומלה 1.6, כי אני רוצה JCE לג'ומלה 1.6, ויש לי אפשרות להוריד אותו כאן, אני לוחץ ומוריד אותו, ואחרי שהורדתי אותו, אפשר לגשת ולהתקין אותו. ואני כבר התקנתי אותו, אבל מי שרוצה לראות איך מתקינים, אז זו ג'ומלה 1.6, Extension Manager, ואני עושה בראוז, מחפש את קובץ ההורדה שהורדתי, תכף זה יהיה, יבוא אליי, אני מקווה, הנה בדאונלודס, com.jce, open, upload and install, ואז הוא יתקין אותו, מכיוון שאני כבר התקנתי אז אני לא צריך אותו, ואחרי שמתקינים אותו, כדי להפוך אותו לאורך ברירת המחדל שלנו, וזה אני עושה בסייט, global configuration, ואחרי Global Configuration, תכף הוא יבוא גם כן, איפה שכתוב Default Editor, אני כותב, בוחר ב-JCE, ואני עושה Save and Close, והחיים יפים. עכשיו נלך למנהל המאמרים שלי, ואני אבקש ליצור מסמך חדש. ועולה לי מסמך חדש, ושימו לב, עריכה, כותרת וכל הדברים האלה אפשר כמובן לכתוב מה שרוצים, לשייך אותו לקטגוריה שרוצים, וכל הדברים האלה הם דומים. בעצם הסיפור של האדיטור מתחיל באזור הזה, וכאן אנחנו רואים את האדיטור, אותה מתיחת פנים שהוא עבר מאז גרסה 1.5. אני יכול להרחיב לו את החלון קצת, שיהיה לי קצת יותר נוח לעבוד איתו, ופשוט להתחיל לכתוב בו. אני יכול לכתוב באיזה שפה שאני רוצה. כאן יש לי כפתורי כיווני כתיבה מעברית לאנגלית. בואו ננסה לכתוב. אני אוהב שוקולד, וניישר את זה לכאן, ונבקש את כיוון הכתיבה שלו כאן. לכן גם שימו לב, הנקודה נמצאת במקום הנכון. ככה אני יכול לכתוב עוד טקסט, כאוות נפשי, כמה שאני רוצה. כל הדברים האלה נפלאים. עד כאן הוא יפה. הגדולה הכי חשובה של JCE, ואני חושב שהסיבה הגדולה ביותר להשתמש בו, זה באמת יכולת הכישורים שלו. כך שאם אני מסמן טקסט מסוים, יש לי כאן את כפתור הכישור, וכפתור הקישור שלו פותח לי חלון פנימי בתוך הסיפור הזה, והוא מאפשר לי לעשות כל מיני סוגים של קישורים. אני יכול לכתוב כאן קישור של משהו חיצוני, למשל דבר כזה. לא, זה בעברית, זה לא שווה שום דבר. http://inet.co.il ואז יש לי קישור בעברית. אבל זה פחות מעניין. אם אני רוצה לקשר לקובץ מתוך הקבצים שכבר נמצאים אצלי בשרת, אז אני יכול ללחוץ על האייקון הזה, לנווט בתוך הקבצים שנמצאים אצלי, תכף תראו אותם. אוקיי? אני רואה את הקבצים שנמצאים אצלי, נגיד לקשר לתמונה או לכל קובץ אחר שנמצא, ולייצר את הקישור. ללחוץ כאן עוד פעם על insert ואז נוצר לי הקישור. אני גם יכול לקשר לכל תוכן, זאת אומרת לכל פריט תוכן שנמצא באתר. אני מדבר על מאמרים ואז אני לוחץ כאן על content ואני רואה כאן את הקטגוריות הראשיות, ואם אני רוצה ללכת על קטגוריות משניות אני אראה את הקטגוריות המשניות ועוד קטגוריות משניות עד שאני אגיע למאמר שאני רוצה. ואנחנו רואים כאן את ההבדל בין אייקון של מאמר לאייקון של קטגוריה. אני מסמן אותו, לוחץ insert, ונהיה לי קישור. כמובן שאני יכול לעשות, בואו נעשה בעברית,
גם קישורים מסוגים שונים. למשל, אם הקובץ שאני רוצה לקשר אליו, אני יכול לקשר כאן לקבצים שנמצאים אצלי בשרת, ואם אני רוצה והקובץ לא נמצא אצלי, אז יש לי אפשרות להעלות קובץ מתוך המחשב שלי. לבחור קובץ מתוך המחשב שלי, בואו נראה אם יש לי איזשהו משהו מעניין בדסקטופ, משהו קטן, לא גדול במיוחד, אולי בפיקצ'רס כאן, לא משהו גדול במיוחד. בואו נראה, כרוב התמונות האמת הן די גדולות, אבל בטח נמצא כאן גם איזשהו משהו קצת יותר פשוט. נגיד את הדבר הזה, אני אעשה אופן, אפלואוד, ואת התמונה, הנה הוא העלה לי כאן כבר לזה, אני יכול לבחור אותה מכאן, לעשות אינסרט, שוב אינסרט, והתמונה הזאת מקושרת. ושוב, זאת התכונה החשובה ביותר של האדיטור הזה, זה היכולת קישורים שלו גם למאמרים וגם לקבצים, וגם אפשרות לעלות קבצים בעת ובעונה אחת אל הדברים. תכונה נוספת חשובה של האדיטור הזה, זה היכולת שלו לטפל בתמונות. יש לי כאן אפשרות להכניס תמונה, וגם כאן אני מקבל עורך תמונה מאוד מאוד משוכלל, וכל זה עוד אפשר עוד לשפר עם תוספים של JCE שעולים קצת יותר כסף, ואני יכול לבחור שוב תמונה מתוך התמונות שיש לי כאן במאגר. כן, אני מקבל גם את הגודל, ונגיד שאני ארצה אותה קצת יותר קטנה, אני לא צריך 800 פיקסל, קצת הרבה. הוא מקטין לי כמובן באופן פרופורציונלי, אני יכול לבחור את זה, אני יכול לבקש את האישור, תעשה לי אישור ימני, ואני רואה כאן בצד איך נהיה האישור. תעשה לי גם רווחים בין התמונה לבין הטקסט של 5 פיקסלים, מכל הצדדים אותו ערך, ולעשות insert לסיפור הזה, ואני מקבל את הסיפור הזה בצורה הזאת. יש כאן עוד הרבה מאוד אמצעים ודברים מעניינים באדיטור הזה, אבל אלה באמת שני הדברים החשובים. יש לנו כאן שורה שלמה שמאפשרת לטפל בטבלאות, לעשות טבלאות מעניינות, אפשרות לערוך CSS ועוד כיוונים. אבל באמת התכונות החשובות ביותר של האדיטור הזה, והסיבה שאני מאוד ממליץ להשתמש בו, הנושא של הכישורים, כישורים למאמרים וכישורים לקבצים, וכמובן כישורים חיצוניים, והנושא שלו בטיפול בתמונות. עד כאן עבודה עם JCE, יופי של עורך, ותעשו איתו רק דברים טובים.